אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, בוא שנייה לפה, לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, אז בוא שנייה לפה. לא במקרה נפגשנו שנינו במקום כה מבודד, מקום כה מבודד. גם אני חיפשתי קצת להיות עם עצמי בדד, עם עצמי בדד. מצאתי לי מקום שקט לשפוך את הלב להשם בלבד. לפתע ראיתי אותך אכול אשמה כבוי ומפוחד. כנראה שצריך לתת לך עצה טובה, כנראה שצריך לתת מצווה גדולה להיות רק בשמחה. כנראה שצריך לתת לך עצה טובה, עצה טובה, שלא להיות בעצבות ובמראה שחורה. לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, בוא שנייה לפה. לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, אז בוא שנייה לפה. למרות שלא רציתי לפגוש, לא לראות אף אדם, אך התוכניות שלך שונות, בורא עולם. סובבת אותי שאבחין בבן אדם מעניין ומיוחד, שנדמה שקץ בחייו כי הוא מחזיק אקדח ביד. כנראה שצריך לומר מילה טובה, כנראה שצריך לתת השם איתך, עמך ואצלך. כנראה שצריך לומר מילה טובה, מילה טובה. יש עניין שנתהפך הכל רק לטובה. לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, בוא שנייה לפה. לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, אז בוא שנייה לפה. אין יאוש, אין יאוש, בשמחה צדיקי, אשריך ישקויך, בשמחה חביבי. אין יאוש צדיקי, חיבוקי צדיקי. לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, אז בוא שנייה לפה. לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, אז בוא שנייה לפה. לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, אז בוא שנייה לפה. לאן אתה הולך צדיקי, בוא שנייה לפה, אתה נראה בדיקי, אז בוא שנייה לפה. צדיקי, חיבוקי, צדיקי. אקשן. יש מישהו עושה כבניות? נו? בוא. אורל. אורל? אורל. זה עסק כבניות, זה עסק כבניות. עסק? איזה עסק? עוד מעט גדליה יעשה ממך רסק.